עשינו כמה דברים טובים, הפקענו שערים יפים, אני חושב שהקבוצה שיחקה יוצא מן הכלל היום. היה משחק טוב, אנחנו עובדים קשה מאוד בחודש וחצי, חודשיים האחרונים. אני שמח שלנו משחק טוב, ואני מקווה שמפה תהיה לזה המשכיות. ספק שהמשחק הזה היה חשוב לנו לנצח אותו ולראות טוב, כי בשתי המשחקים האחרונים זה היה בדרבי, אומנם זה היה בסדר, אבל המשחק הגביע הטוטו האחרון זה היה נראה רע. אני מקווה שתהיה לזה המשכויות מפה, אני מקווה מאוד שלליגה אנחנו נגיע מוכנים ונעשה את העבודה כמו שצריך. כל התמודדות בין מכבי חיפה למכבי תל אביב זו הצגה, ועוד במיוחד במחזור הראשון. אני בטוח שאנחנו נגיע מוכנים למשחק הזה, אני שמח שיש לנו משחק כזה כבר במחזור הראשון. למה? אנחנו אוהבים לשחק נגד מכבי תל אביב, ומכבי תל אביב אוהבים לשחק נגדנו, זה טוב לליגה, זה טוב לכולם, אני מבסוט מהמשחק הזה. מספיק אפשר לדעת, תשמע, אין ספק שמכבי תל אביב ומכבי חיפה זה בין המועדונים הגדולים בארץ. אם אנחנו בין הקבוצות הטובות, אנחנו צריך להוכיח את זה למגרש. השנה אני מקווה שתהיה לנו שנה שונה מהשנה הקודמת. יש לנו הרבה עבודה, הדרך שלנו עוד ארוכה השנה הזו, ואני מקווה שנפתח ברגל ימין. תראה, כל שחקן שמגיע לוקח לו זמן, זה לא כל כך פשוט. אני חושב שיש להם הרבה מה לתרום למכבי חיפה, והם יכולים, הם מסוגלים. מדובר בשחקנים מאוד מוכשרים, אולי יגיעו עוד שחקנים, אני בטוח שגם הם יתרמו. בגדול, אבל כל שחקן שמגיע לוקח לו זמן, אנחנו פה במטרה לעזור להם, ואני מקווה מאוד שהם יתרימו לנו כמה שיותר. הוא בחדר הלבשה והשחקנים, אף אחד לא בפועל מהמשחק הזה. אמרתי גם מקודם, היו כמה רגעים טובים. יום שני נגד מכבי תל אביב, זה יהיה משהו אחר לגמרי. היה לנו משחק אימון טוב בסך הכל היום. עשינו דברים טובים, אבל זה בכלל לא יהיה דומה למה שהולך להיות בליגה, ואף אחד פה לא בפועל מהמשחק הזה. תשמע, בן אדם חתיכת סוס, אין ספק ש... הוא יוסיף לנו המון, אבל אתה יודע, לאט לאט, חכה, זה גביע הטוטו בסך הכל. אנחנו נעזור לו להשתלב בקבוצה, אנחנו צריכים אותו, והוא בידיים טובות.